כשמדובר בביטוח בריאות פרטי, כלל. לכל רגע בחיים יש כלל. שלום, אנחנו באצטדיון כף בירושלים במחזור השישי של ה-IFL ליגת הפוטבול הישראלית, וכאן יהיה לנו בערב דאבל הדר. משחק ראשון דרבי ירושלמי, ירושלים ליונס נגד ירושלים קינגס, ומשחק שני ג'ודיאן רבלס מגוש עציון נגד תל אביב סייברס האלופה. שלום עופרי בקר. שלום רב, צפוי לנו ערב מהנה מאוד של פוטבול, שני משחקים. הראשון דרבי ירושלמי, אנחנו קוראים לזה דרבי, נדבר על זה. והמשחק השני, משחק העונה עד היום. בואו נעבור עכשיו לשחקני שתי הירושלמיות, הליונס והקינגס. הערב יש לנו משחק דרבי, גם בפוטבול יש דרבי בארץ. משחק קשה, למרות שאנחנו 4-1 והם 1-4. אנחנו משחקים נגדם כאילו שהם המובילים. באיזה כושר הקוורטרבק שלכם היום? מיסטר אשכנזי, הוא תמיד בא בכושר טוב, הוא שומר על עצמו, הכל עניין בראש, נראה באיזה ראש הוא בא הערב. אני חושב שאם אנחנו נצליח, ג'רוסלם קינגס, כולם יהיה את שמחי. זה כבר משעמם לראות אותם להצליח. הדרבי היחיד שקיים בליגה זה בירושלים, אז המשמעות שלו הוא מאוד משמעות מקומית. זה פשוט מכניס מעמד מאוד כיפי לאותו משחק, שהוא משחק מאוד רציני, כי זה סך הכל מי מנצח בירושלים. הולך להיות חם מאוד, יש לנו פה הרבה שחקנים שאומנם רואים אחד את השני באימונים, אבל יודעים שזה הולך להיות משחק מאוד חם, מאוד חזק, כולם באים באמת לשחק את הלב, ובאמת להביא ניצחון הביתה, לבית שלנו, להראות שזה בית שלנו. אז מה, גבי, באים מהעבודה ישר לראות פוטבול? כן, אני בא באמצע, הגעתי מטקס סיום של קורס טייס ואני הולך אחרי זה לעבוד, אז ניצלתי את הזמן, אני מקווה שאני אוכל להישאר עד סוף המשחק. אתה לא מפספס אף משחק של איתי? אני משתדל לו, פספסתי כמה, אי אפשר להיות גם רמטכ"ל וגם להיות במשחקים. יש עבודה ואחריות לפני זה, אבל כל פעם שאני יכול אני בא. אני אוהב את הספורט הזה, הוא מאוד פיזי, הוא קבוצתי, עם הרבה תרגילים. אני נהנה לראות את איתי, אני חושב ששחקן טוב. זה. נותן את הכדור לראנינג בק שפורץ. מספר 43, עד הסוף ייקח את זה לטאצ'דאון ראשון לג'רוסלם קינגס. ארי וייסבורט, הראנינג בק הכוכב של הקינגס, נותן כאן ריצה יפה מאוד דרך האמצע, הולכים על ביתה. הדבר די נדיר ב-IFL, והביתה נחסמת. הליונס מורחקים 5 ירדים בערך מהאנדזון. אשכנזי מוצא את הבן אדם שלו, טאצ'דאון. עידן ירון רוקד באנדזון, והליונס משווים את התוצאה ל-6-6 מול הקינגס. אנחנו רואים פה עם הביתת הרחקה, ראנינג בק לייבולל. יופי של ביתה, מגיעה עד לאנדזון של הקינגס. ריצה נפלאה של הראנינג בק של הקינגס. שוב ארי וייסבורט עם ריצה נהדרת שלא עוצרים אותו. בנימין שוץ דווקא הולך על ריצה ועובר את המרחק. איזה יופי, שוב ראינו מעשה רמייה. תרגיל יפה מאוד של הליונס. אני נקרא פליפ פליקר למעשה. אשכנזי רץ עם הכדור, ואנחנו רואים פה פאמבל, ומי משתלט על הכדור? כנראה שחקן של הליונס. הכדור הזה יהיה של הקינג. סקולניק נותן את זה לרסיבר שלו שרץ עכשיו, מספר 18, כמעט מגיע עד לאנדזון. פסק זמן כאן שלקחו הליונס, למטרת הגנה כמובן, מאוד חשוב להם לא לספוג את הטאצ'דאון השני. האם סקולניק ילך אליו, הוא מחפש אותו, אבל יש כאן סאק נפלא של מספר 99, כולם בצד ימין של סקולניק, מקבל את הכדור, משחרר אותו, ואינטרספשן, חטיפת כדור באוויר, מספר 81 ממשיך לרוץ עם הכדור. איזה מהלך אדיר של הגנת הליונס, ורק עכשיו מפילים אותו. מספר 81, רפי גרייבין, איזה מהלך נפלא, שחקן שמשחק גם בצד השני כוואד רסיבר, ועכשיו ראינו את כישרון שלו
בתפיסת הכדור. איתי אשכנזי עומד בעמדת השוטגן. הוא הולך עמוק לדעתי. הוא הולך, לא, אבל הוא רץ, יפתח לו המגרש, ריצה נהדרת של איתי אשכנזי שרץ הצידה ומשיג את הפרסט דאון. אבל עכשיו זה רגע האמת של הקווטרבק של הליונס. רואים את ההגנה מגיעה אליו, אבל הוא מוצא את השחקן שלו מספר 90. מסירה ברגע האחרון שמגיע כמעט עד לאנזון. פרסט דאון. אשכנזי עם הכדור, מוצא את השחקן שלו בתוך האנזון. ירושלים ליונס עולה ליתרון 12-6. עמיחי ברגמן, הטייט-אנד המעולה של הליונס, קולט כאן את הכדור. עדיין לא, כמו שאמרתי, הם עושים עוד מהלך אחד, הנה מהלך אחר. מסירה נפלאה של הקינגס לארי וייסבוט שעושה כאן טאצ'דאון. לא חודר פנימה, מתוקל. נותן אותו לרץ שלו שחודר פנימה. טאצ'דאון לג'רוסלם קינגס. ואנחנו מסיימים את המחצית הראשונה בשוויון 12 ומשחק מרתק מאוד כאן. צריכים פשוט להיות יותר חדים, אני חושב שהם יכולים לנצח, אבל משחק צמוד. הוא לא מצליח עדיין לעשות את המסירות שהוא יודע לעשות, אבל אני מקווה שהמחצית השנייה תהיה יותר טובה. איך ייגמר הדרבי הירושלמי? אין לי מושג, הניחוש שלך יכול להיות טוב כמו שלי. תאמר. ביג בלו ינצחו. דאון שני להתקפת הקינגס. הקווטרבק סקולניק מעביר את הכדור בריברס למספר 22 שהולך לרוץ עד הטאצ'דאון. איזה מהלך נפלא. איתי אשכנזי יצטרך להמשיך עם המסירה, כי הם לא רוצים גם סתם לבזבז זמן. ברגע שאתה בפיגור, אתה רוצה שהשעון ירוץ לאט. משחק המסירות גורם לשעון לרוץ קצת יותר לאט, בגלל שבכל אינקומפליט קיק ריטל שמספר 32 הולך עד כמעט... יש לנו כאן טאצ'דאון. זה מה שהליונס היו צריכים למעשה. אתה מדבר איתי על איתי אשכנזי, אתה מדבר איתי על ההתקפה שלהם, תראה מה שהספיישל טים שלהם עושה. מתן לביא הראנינג בק מצליח פה לקחת את הכדור כל הדרך. והנה קוטרבק סניק. קוטרבק סניק של אשכנזי שהפעם אומר אני לא הולך דרך האוויר ואני לא הולך לתת את הכדור לראנינג בק, אני הולך לרוץ לאנזון בעצמי. איתי אשכנזי מוסר קצרה לעמיחי ברגמן, הטייט-אנד שרץ נהדר ומקרב את הקבוצה שלו מרחק 8-9 יארדים מהאנזון. גו קינג! סקולניק מעביר את הכדור לשור שמוסר קדימה, מסירה נפלאה לטאצ'דאון לארי וייסברוט, פשוט טאצ'דאון בלתי יאמן. איזה מהלך נפלא שלא היה מבייש אפילו את ה-NFL, ובוודאי מהלך נפלא ל-IFL. אני פשוט עם צמרמורת עכשיו מהמהלך הזה. אשכנזי עם הכדור, מסירה קדימה הפעם לעידן ירון שמצליח לשבור טאקל אחד, טאקל שני, טאקל שלישי, מתקדם, שני שחקנים מעליו, מפילים אותו. עוד דאון ראשון לליונס, מהלך נפלא. ירושלים ליונס ואיתי אשכנזי. אשכנזי מחפש את בנימין שולץ ומוצא אותו! אבל יש נגל על המגרש, האם השופטים יתנו כאן טאצ'דאון? כן! השופט מסמן טאצ'דאון ודיברנו על בנימין שולץ כל המשחק, כמה מוכשר הרסיבר הזה! הליונס מנצחים ומצליחים בסך הכל לעשות את הסטופ ההגנתי שלהם, את העצירה 30-24, ניצחון כאן בקרב של ירושלים. עופרי, ראינו כאן משחק הרבה יותר מותח ואיכותי ממה שציפינו מראש, 30-24 לליונס. איך אתה מסכם את המשחק הזה? שמע, בהחלט הקינגס נתנו פה מלחמה, כמעט ניצחו את המשחק הזה. כל הכבוד להם על הנחישות, כל הכבוד להם על הרוח, על המאבק, על המלחמה הזאת שהם נתנו. הלב שלי איתם, אבל הליונס בסופו של דבר, איך שנגיד, במאני טיים, בסופו של דבר סגרו את המשחק, סגרו את התוצאה. בואו נשמע עכשיו את סיכומי שתי הקבוצות, שחקני הליונס והקינגס מירושלים. כמה אתה מתרגש עכשיו, איתי? 11, מ-11. תסלחו לי אם אני מדבר שטויות, אבל היה פה משחק מדהים. שתי הקבוצות שיחקו כמו שצריך. הקינגס הגיעו ונתנו לו משחק חזק ומשחק טוב. והיה לנו יותר מזל בסוף, זה הכל. I tip my hat to the Lions. הליונס הכי טוב בארץ, והקינגס מתאמץ חזק. עם 44 שניות אין עוד כוח על ההגנה.
זה קשה מאוד לכל הלב. התרגשות עצומה, דווקא כשזרקתי, לא הייתה התרגשות, הכדור היה באוויר, אמרתי לעצמי, זה הולך לטאצ'דאון, זה הולך לטאצ'דאון, ופתאום כשהוא תפס זה היה פרץ של התרגשות שאני פשוט הרבה מאוד זמן לא היה לי. לא היה לי את זה אף פעם ראשונה בקריירה. אתם רואים עכשיו, אני כמו איזה ילד קטן פה מדבר איתכם. וזהו, זה נגמר וניצחנו, וכמו שאמרת, זה הרגע של הקווטרבק.